שלום וברוכים הבאים. אם אתם זוכרים, באחד השיעורים נתתי לכם כתרגיל לעצב את האפליקציה הנוכחית, והיום אנחנו נרצה לממש את האפליקציה הזאת. עכשיו, מה האפליקציה הזו אמורה לעשות? האפליקציה הזו צריכה לשקף לנו את סולם RGB בצבעים, כשסולם RGB זה סולם כזה שבו הערכים של הצבעים R, G ו-B, Red, Green ו-Blue נעים בין 0 ל-255 ומייצרים צבע. בואו נסתכל קודם כל על הסקאלה הזאת לפני שאנחנו נכנסים לתכנות. אז אני פשוט אחפש RGB scale בגוגל כדי ככה לראות את הסקאלה ולהתרשם ממנה ביחד. אני אסתכל כאן נניח ב-W3 Schools, שזה אתר נחמד, ואנחנו יכולים לראות שיש פה איזשהו סליידר בין 0 ל-255, שאם מזיזים אותו אז משתנה צבע, זה הצבע האדום. אנחנו נזיז גם את הסליידר הזה, הסליידר הירוק, נזיז אותו ככה, ואז אנחנו רואים שהערך של הצבע הירוק נע בין 0 ל-255 גם כן, וכך הלאה, בסדר? זאת אומרת, אם אני אזיז את הכחול גם, אז אני אקבל פה צבע נוסף. בסדר, עכשיו זה מה שאנחנו רוצים לייצר, אבל אנחנו גם רוצים שזה ייראה עובד, מה שנקרא, יהיה לנו יותר נעים, שזה ככה יהיה בשליטתנו ובתכנותנו. אז בואו נראה איך אנחנו מממשים את הדבר הזה באפליקציה. האפליקציה שלנו, הדיזיין שלה יותר מתאים למובייל, והוא נראה ככה. בואו נראה איך אנחנו יכולים. זה יהיה הערך של R, זה יהיה הערך של G, זה יהיה הערך של B. אז קודם כל, קחו לעצמכם מספר דקות, תעצבו את האפליקציה, ואנחנו ניפגש עוד מעט בפתרון של איך מעצבים את זה. אז תעצרו פה. כעת, אחרי שבניתם את זה בעצמכם, בואו נפתור את זה ביחד. אז אני מייצר לעצמי פרויקט חדש, ואנחנו נקרא, אז פרויקט שלנו מסינגל ויו, מסוג של סינגל ויו אפ, ואנחנו כמובן נקרא לפרויקט שלנו color sliders. אנחנו בוחרים בכל הדיפולטס הרגילים, ובואו נלך לעצב. יפה, אז בסטורי בורד אני עומד פשוט על הפקד הראשי שלי, על הוויו הראשי, ומה שאנחנו נרצה לעשות כאן, אנחנו פשוט נרצה לשנות לו את הקולור של הבקגראונד. אני אבחר פה איזשהו צבע, בואו נאמר אני אלך על הצבע הזה. עכשיו, האמת היא שאני יכול לעשות יותר מוצלח בהקשר של לעמוד בדיוק באפיון. אתם רואים פה את הצבע הזה, אני פשוט יכול לדגום אותו, וככה למדנו עוד משהו חשוב, אז בואו נראה לכם איך עושים את זה. אני צריך לשים את שתי האפליקציות Xcode והאפליקציה השנייה אחת ליד השנייה. הנה, בצורה הזאת. עכשיו אני פשוט יכול לעמוד פה על ה-Background ובקסטום לבחור צבע עם הפיקר, וככה יצא לי לעשות בדיוק את הצבע שרציתי או שרצו ממני, וזה חשוב, אז טוב שיצא לנו לעשות. מעבר לזה, הפקדים שאני צריך הם פשוט סליידרים וטקסט פילדס ועוד טקסט פילד. יפה? אז אנחנו הולכים לאובג'קט לייבררי, ודבר ראשון בואו נוסיף לנו סליידר, אני אשים אותו כאן. אחר כך אני אוסיף לעצמי נניח טקסט פילד, ואני אטפל בשני אלה ביחד. מה זאת אומרת? אני תופס את שני החברים, הסליידר והטקסט פילד, בסדר? ומה שאני אעשה, אני אכניס אותם לתוך Stack View אופקי. עכשיו, אתם יודעים שצריך לעשות פה אילוצים, בואו נעשה אילוצים, 16-16-16. אתם גם יודעים שאני צריך להחליט מי מהפקדים שלי יקבל את השטח שנשאר, וזאת על ידי זה שאני אלך ל-Size Inspector ואני אשנה את העדיפויות Hugging ו-Compression. אז אנחנו נלך למשל לסליידר שלי, ואני אלך לסרגל של ה-Size Inspector, וכאן אנחנו יכולים לומר שהסרגל שלנו עד כמה הוא מעוניין לחבק, הסליידר עד כמה הוא מעוניין לחבק, 0 מעוניין לחבק, אוקיי? ואז הוא לא מעוניין לחבק. דבר שני שאני ארצה לעשות כאן, אני ארצה להגיד לטקסט שלי פה שיש לו placeholder של 255, ככה שלכל הפחות הדבר הזה יתפוס לי גודל של 3 תווים שמתאים ל-3 תווים, ואני אשים פה ערך נוכחי של 128, וזאת בהתאם לרצון שלי באפיון לתת איזשהו ערך מספרי. אולי
אם אני רוצה ללכת בדיוק לפי אפיון, אז בואו נעשה פה 102, ואת הדבר הזה אני רוצה באמת לשים ב-102. איך נעשה את זה? אנחנו פשוט נלך לסליידר הפעם, ובסליידר אנחנו יכולים לשחק, למשל, הוואליו הנוכחי צריך להיות 102. 102 מתוך מה? מתוך 255, נכון? וככה בעצם אנחנו יכולים לייצר לעצמנו את ה-Stack View הראשון. עכשיו אנחנו נרצה לעשות את זה פעמיים נוספות עבור הצבעים הנוספים. אז העתקתי את ה-Stack View והדבקתי אותו, ועכשיו מה שנשאר לי להוסיף פה, אחרי שאני אצליח לתפוס את ה-Stack View עצמו, זה לשחק עם האילוצים. אז מבחינת אילוצים אני פשוט יאמר שהוא יהיה נניח מתחת, בוא נאמר 32 מתחת, 16 מהצדדים. ועכשיו גם הסליידר הזה, אנחנו יכולים לשחק פה עם הערך בהתאם למצגת, כאן כתוב 161, שזה טוב, וגם פה נכתוב בהתאם 161, הנה לנו הסליידר השני. עכשיו השלישי, copy ו-paste, איך עשיתי את זה דרך אגב? אני עומד פה ל-stack view, אוקיי, ואחר כך מדביק אותו לכאן, ואז גורר טיפה ושם איפה שאני רוצה. אנחנו רוצים לתת פה אילוצים של 32 מלמעלה ו-16 מהצדדים. יפה. עכשיו מבחינת ערך, אז אני רוצה לשים פה כבר 255, כי זאת הדרישה ממני. וכך נעשה. יפה, הנה לנו. דבר אחרון, יש פה איזשהו טקסט פילד עבור התוצאה, אז אנחנו כמובן נרצה לעשות מה שביקשו, נלך לאובג'קט לייברי, נגרור טקסט פילד אחרון, ובנשים אותו נניח במרכז כאן. את הטקסט פילד הזה, אנחנו נרצה למתוח לקיב לצדדים, 32 רק מהצדדים, ולגבי המיקום בציר Y, אנחנו פשוט נמרכז אותו על ידי Alignment Constraint, אני ממרכז אותו Vertical in Container, אחרי שאני לוחץ על ה-Add Alignment Constraint, ועכשיו הפקד שלי יודע מה אני רוצה ממנו. בדרישות כתוב שאני צריך לכתוב כאן סולמית 66A1FF, בסדר? אז זה מה שאנחנו נעשה. יש, אוקיי, מצוין. דבר נוסף, מה אתם אומרים עכשיו צריך לעשות? מה השלב הבא אחרי כל התרגילים שעשינו? אני אומר, השלב הבא זה לגרור אאוטלטים לכל הפקדים ואקשנים לפקדים שמעניינים אותנו, בסדר? אז בואו נעשה את זה. אנחנו נפתח את האסיסטנט אדיטור, נסתכל שכתוב פה אוטומטיק באמת, הכל מצוין. עכשיו אני אפנה לעצמי מקום ונגרור את הפקדים שלנו ל-View Controller, כאן כ-Properties. יאלצ'קי, בוא נראה. זה סליידר ראשון, אני אקרא לו Red Slider. יפה. זה הטקסט פילד הראשון, אני אקרא לו Red Text Field. הלואו לסקאלה שלנו קוראים לה RGB, וכך הלאה. על הדבר הבא אנחנו נקרא לו Green Slider, ולטקסט פילד נקרא לו Green Text Field. ואני מתגלגל כמובן לסליידר הבלו, בלו סליידר. רגע, לכולם עשיתי פה עד גדולה, אז גם עבורו אני אעשה. אל תשנו שמות, גם אם טעיתם בשם, לא לשנות שם בלי רפקטורי ניים, אוקיי? הבלו טקסט פילד עכשיו. בוא נראה אם לא שכחנו אף אחד. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יפה, אז אני מרוצה. יופי, יש לנו, אני אסדר אותם לפי טייפים פשוט ולא לפי קונטנט, אז אני אעשה ככה, יש לי RGB בסליידרים ויש לי RGB גם מסודר, רגע, RGB גם מסודר יהיה לנו בטקסט פילדס, ועכשיו אנחנו מרוצים מהאפיון, רק שחסר לי פה את הריזלט, ריזלט טקסט פילד האחרון, אז אני אקרא לזה ריזלט טקסט פילד. כש
סיימנו פה עם כל הפרופרטיס, אבל מה לגבי, מה נשאר לנו? אקשנס, נכון? אז מה לגבי אקשנס? אמרנו שאנחנו נרצה מכל סליידר וסליידר, value changed, כמובן שזה צריך להיות אקשן, יפה, ובנאם, בואו נקרא לזה red value changed, או red changed, פשוט, ובטייפ אנחנו אוהבים שזה UI slider ולא כתוב פה any, אז הנה האקשן הראשון, בואו נוסיף אקשן גם ליתר. אז red changed, בואו נקרא לזה green changed, וblue changed, אוקיי? blue changed. עכשיו אני מקליד פה enter, ומה שאני אעשה אני אשנה את הדבר הזה ל-UI slider עכשיו, את הטייפ מותר לי לשנות מ-any ל-UI slider, אוקיי? זה לא אומר שאם אתם תשנו פה את עכשיו את אחת הפונקציות ותקראו ל-red changed אחת זה יעבוד לכם, להפך, התוכנה תקרוס. אם אתם רוצים לשנות שמות של פונקציות, אז כמובן כמו שאמרנו, command ולחיצה ו-rename, אוקיי? זאת הדרך היחידה לשנות שמות של פונקציות. הטייפ של הפרמטר לעומת זאת, אם היה לכם פה any ואתם רוצים לשנות ל-UI slider, זה מותר לנו לעשות, ואת זה פשוט ככה עשיתי. אז יפה, יש לי שלוש פעולות, red change, green change, blue change. עכשיו, הייתי רוצה לחשוף אתכם לדבר נוסף, אפשר לכוון את כל הפונקציות לאותו מאזין, אם רוצים, נגיד, שלוש כפתורים שצריכים לקבל את אותו callback, את אותה פונקציה, זה אפשרי. אני לא רוצה לעשות את זה כרגע מבחינת תכנות, כי זה פחות יעיל בדוגמה שלי, אבל רק שתדעו שאין שום בעיה לחבר שלוש פקדים על אותו מאזין. יפה? יפה. עכשיו, בואו תנסו רגע לחשוב מה אנחנו רוצים להציג בטקסט פילדס הללו. בעצם מה אני רוצה להציג בטקסט פילד? אני רוצה שכשמזיזים את הסליידר, אז מציגים פה את הטקסט. אוקיי? בואו נראה. אתם רוצים לעשות את זה בעצמכם? תעצרו את הסרטון ותעשו. בואו נציג פתרון. ברגע שה-red slider changed, כל מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לשנות את ה-red text field נקודה טקסט שישקף את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה ונחמדה. אנחנו נשתמש ב-string interpolation וניקח את ה-sender נקודה current value שלו ואני מציג אותו כ-string, אז הכל טוב. בסדר? עכשיו שימו לב שה-sender זה UI slider, אחרת הייתי יכול לקחת את ה-red slider גם כן ופשוט לעשות ככה, red slider נקודה value, אוקיי? בואו נבדוק איך זה עובד ואני בינתיים ישלים, כי זה בדיוק בדיוק אותו קוד, אני בינתיים ישלים את האחרים. אתם רואים, לגבי איך זה עובד, יש לנו פה איזה טעון שיפור, כדאי להפוך את זה ל... מה אתם אומרים? מספר שלם, נכון? אז אני אמיר את זה למספר שלם לפני שאני אעשה וככה אנחנו ניפטר מכל הספרות שאחרי הנקודה. יפה. עכשיו אני פשוט אעתיק את זה לפונקציות שמתחת ונעשה פה, נערוך פה מעט שינויים במה שצריך. זה green, אז green text field וgreen slider, אופס, green slider. וכאן יש לנו את ה-blue text field שיקבל את הטקסט שלו בהתאם ל-blue slider. מצוין. בואו נריץ ונבדוק האם הצלחנו להגיע עד הלא. טוב, יפה מאוד. אז אנחנו יכולים עכשיו לראות שהערכים נראים סביר ונחמד, אוקיי? אנחנו גם יכולים לראות שזה עובד על כל הסליידרים, שזה גם ככה לא פחות חשוב מה שנקרא. אוקיי, מצוין. ואנחנו בעצם רוצים עכשיו לקחת את כל הדברים האלה ואיכשהו להפוך אותם לצבע, צבע background של הפקד הראשי. זאת תהיה משימה אחת. משימה שנייה זה איכשהו לקחת את כל המספרים האלה ולהפוך אותם לפורמט הקסדצימלי. אני אתן לכם קצת רמזים מגניבים ששמתי לכם אותם כבר אז במצגת. בסדר? ותעצרו פה את הסרטון, תנסו לריב עם הדבר הזה, לחפש בגוגל, לפתור, כי הכי כיף בעולם זה לתכנת בעצמכם. אני פשוט כאן כדי לתת לכם רעיונות וטיפים ולעזור לכם לעשות את זה יותר מהר. אנחנו נעצור פה את הסרטון ונשוב בחזרה יותר מאוחר לפתרון. אז בואו נתחיל. הפתרון שלנו מתבסס על זה של המחלקה UI Color. יש בנאי שמקבל צבעים RGB, שזה נהדר, זה בערך מה שבנינו. העניין הוא שהבנאי הזה מקבל צבעים בין 0 ל-1 ולא 0 עד 255. אז בואו נראה איך אנחנו מתמודדים. אנחנו נקבל.